טוב, אלה התרופות שדיברנו עליהן, שהגיעו לקו הסיום. זו התרופה הזאת, סך הכל, תופעות לוואי לא בעייתיות, קצת בחילות, קצת סחרחורות, לא משהו רציני. התרופה הזאת היא גם, היא בסדר, אבל לאלרגים פה, לאפרסק יש בעיה, כי השתמשנו פה באבקה של האפרסק, אפרסקים תכונים, אז זה גורם לפריחה בעור, קצת כתמים אדומים. זה... מה זה? זה ג'וינט. שלו? במבה. הבנתי. טוב. זה מאושר. מעולה. זה מאושר. מעולה. מה נראה לך? בחיים לא יאושר. מה? אוקיי, עלייה ככה, בואו נשמח. אנחנו וחברות התרופות, עלייה של מאות אחוזים בכמות המרשמים למשככי כאבים. מרשמים למשככי כאבים? מרשמים, כן. בקופת חולים כללית אנחנו שמחים לבשר על 334 ו-105 אלף מטופלים שקיבלו מרשם לתרופות משככי כאבים. קופת חולים מאוחדת, ניתנו רק 165 אלף מרשמים למשככי כאבים. צריך לומר, הם אופיאדים. כל אחד זה עלייה של 100% מתוך... אופיאדים, זה אופיאדים, משככי כאבים, משפיעים על מערכת העצבים המרכזית, מאוד חזקים. א', מכיוון שמדובר במרשמים, הבעיה כנראה לא אצל החולים, אוקיי? מי שאחראי לעלייה הזאת זה הרופאים. אבל אופיאטים... אלא לא הרופאים, חברות התרופות. התועמלנים, זה בדיוק מה שאני בא להגיד. תקשיב, תועמלנים זה תחום שמצד אחד, אתה יודע, גם כימני קפיטליסט, אומר, אני לא רוצה להתערב בשוק החופשי, אבל מצד שני יש פה עניינים מוסריים שהם הרבה מעבר לשוק חופשי או לא שוק חופשי, זה בסוף חיי אדם, מעבר לכסף של חברות התרופות. אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. אופיאטים. כן. דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, בארצות הברית, הכריז על זה כתוכנית לאומית למניעה. מה קרה בארצות הברית? התחילו לחלק את זה. זה אגב תרופה שמאוד עוזרת למערכת העצבים, אני יכול להגיד לך. היא ממכרת? ורמת הכי ממכרת, התחילו גם לרשום אותה. חברות התרופות באו ואמרו, זה הרואין מלאכותי. אפשר לתת את זה לדיכאון. וכיום זה גורם המוות מספר אחת בארצות הברית, או מספר שתיים, לא תפסו אותי במילה, אחד מגורמי המוות ברמה שהמדינות בתוך ארצות הברית, זה נהיה שם לא רק הגורם מוות, זה הגורם מספר אחת לאלימות, הגורם מספר אחת לפירוק משפחות. יש תוכנית לאומית אמריקאית. ויש דבר אחר, קוראים לו רגע, יש דבר אחר, אני בא רגע, אני אגיד לך מה, אתה בא, אני מקבל אופיאטים, יש לי פריצת דיסק, זה המרשם הראשון. כי מה? כי אם ייתנו קנאביס עם CBD וכולי, זה כבר מסומך. אני חייב להגיד לך, אני אבא שלי נפטר לפני בערך חודשיים. אבא שלי לפני שנפטר סבל מכאבי תופת, אוקיי? אני קשה לי להתייחס לדברים האלה כמספרים. 334,105, קשה לי להתייחס לזה ככה. כל מקרה כזה יכול להיות מישהו או שבאמת צריך את זה, או שקנאביס לא עוזר לו, ויש המון אנשים כאלה עם כל האהדה הגדולה לקנאביס. קשה להתייחס לזה כמספר גדול. אני יודע שאבא שלי סבל מכאבי תופת, אני יודע שאבא שלי לא קיבל בבית חולים, לא קיבל שום דבר שיעזור לו עם הכאבים, אז מאוד קשה לי להתייחס לזה כזה משהו שלי. יש גם תשליסה. לא, אני רוצה להסביר לך משהו אחר. סליחה, פואר. נכון, כל תרופה עוזרת לבן אדם, אבל העלייה כל כך משמעותית, בזמן כל כך קצר, זה מראה שיש, אני מתחבר פה לפלשמן, אני מראה שיש כוח מבחוץ שבא מכבש לעשות כסף. יכול להיות שזה מלחמה בקנאביס, יכול להיות שזה איזה רפורמה, הם מצאו שם איזה לופול. תחפשו, יש סרטים דוקומנטריים נהדרים על המגפה של האופיאטים בארצות הברית. אנשים באמת מתים מזה, וכשלוקחים מהם את התרופה, הם פונים להרואין, לסמי רחוב ולקרק. זהו, עכשיו, יש מקום אחר שהם יכולים לפנות אליו או לברוח אליו. עכשיו, יש משהו שלא מוסבר לי לגבי, לא מובן לי לגבי הקנאביס הרפואי. איך יכול להיות שרופאים מעדיפים את המרשמים האלה על פני קנאביס רפואי שלהמון אנשים הוא עוזר? עכשיו, לו חברות התרופות היו מצליחות לקחת את הקנאביס אליהם, או אז היינו רואים שינוי במספרים, אבל הן לא מצליחות. אני אגיד לך משהו. את זה ביבי תקע, אגב. את הייצוא של... לא, חזר הייצוא, אני דיברנו עם הייצוא. תדע לך שבגלל ביבי אני גם התגרשתי פעמיים, הוא אשם בהכל. לא. זה נכון. למה? זה נכון. הוא אשם בהכל. לא. זה באמת נכון. זה לא עניין של אשם. כבר לפני כמה חודשים הציעו לו, תעשה ייצוא קנאביס. מה זה ייצוא קנאביס? זה בעצם להפוך את הקנאביס לתרופה. והוא מסמס ומסמס ומסמס. זה לא באשמתו. טראמפ התנגד, אבל עכשיו עבר ההתנגדות ויצא, ואני אומר יותר מזה, סיפרתי היום, אמרתי את זה לאורי אריאל עוד בקטנה, באיטליה למשל מוכרים קנאביס נטול THC, רק עם CBD, שיש לו את ההשפעות המרגיעות, בלי ההשפעות הפסיכואקטיביות. חבר'ה, זה לא עוזר לכולם, אבל תפסיקו להפוך את הקנאביס. לא, ברור, לא, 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 לא